שמעתי אתמול על אישה אחת מבוקרשט שבישלה את בעלה. חתכה אותו לחתכות קטנות קטנות כמו לגולש. בישלה אותו בסיר לחץ. בישלה אותו ואכלה אותו. מתארת לעצמך. לאכול את הבעל שלך. כתבו שהיא הלכה למשטרה. שאם היא לא הייתה מספרת, לא היו תופסים אותה בחיים. ירק ואחר בנות. הוא היה בדרך לים.